יכול להתחיל. בבקשה, כולנו שומעים אותך. בבקשה. תודה רבה לכם. אני באמת הייתי רוצה מאוד להיות אתכם, אבל יש לנו טקס חשוב כאן בתל חי, ולכן נאלצתי להעביר את ההרצאה שלי דרך הזום. הכותרת של ההרצאה היא המדרסה האחמדית באקו, המוסד הדתי המוסלמי הגבוה בגליל, ובהרצאה אני אעסוק בנקודות הבאות. אתם תוכלו גם לעקוב אחרי השקפים, יסוד המדרסה והפעילות שלה בימי העותומנים, מעמדה ופעילותה בימי השלטון הבריטי ועד 48, והנקודה השלישית והאחרונה היא השלכות שהיו לסגירתה על הכשרת אנשי דת מוסלמים בישראל. המדרסה האחמדית הוקמה על ידי מושל ולייט צידון אחמד באש אל-ג'זאר ב-1781 במקביל לבניית המסגד הגדול. באמת היא הייתה אחד המוסדות המיוחדים בגליל ששילב בין לימודי דת ללימוד שפה ערבית. מדובר במבנה מרשים שכלל 40 חדרים, מעונות לתלמידים, ספרייה, אולמות לימוד, מטבח וכדומה. כולנו מכירים את מסגד אל-ג'זאר, והחדרים שיש מסביב הם אלה החדרים ששימשו את המדרסה ואת התלמידים שלה. אפשר לראות כאן בתמונה את המעונות וחדרי הלימוד, וכאן את אולמות הלימוד, הספרייה וכו'. בימי ג'זאר הגיעו מרבית התלמידים מאקו ומכפרי הגליל. המקורות מלמדים כי מספרם נע בין 40 ל-45 בהתאם למספר חדרי המעונות שהוקצו לתלמידים. שוב, אנחנו למדים מהמקורות שלבית הספר הזה התקבלו תלמידים בוגרי הכותבים בכפרים השונים אשר מלאו להם 18 שנים, כלומר בני 18 ומעלה, דבר שהשתנה בתקופת המנדט, מה שמלמד שהמטרה הייתה להכשירם למשרות דתיות ולא רק להקנות להם השכלה כללית. הצוות באותה תקופה כלל מספר מורים, כולל אנשי איש דת בכיר או עלם והמטיף של המסגד. אנו מוצאים אזכור למדרסה הזאת בווקפיה של ג'זאר, שכללה בין היתר רשימה מפורטת בהקדישים שהעמיד לטובתה, ושם נאמר, המדרסה המיועדת ללימוד ארבע אסכולות ההלכה, ולה סביב חצר המסגד, אקסדראות, מקורות וחמישים חדרים עטורי כיפות, בהם חוסים 40 תלמידים. הרי מספר הכיפות יותר מ-40, חלקם שימשו גם למטרות אחרות. היה גם ספרייה דתית גדולה ועוד, כפי שראינו מקודם. על מנת לממן את המדרסה, וכנהוג במקרים דומים, העמיד ג'זאר לטובתה הקדישים באקו מחוצה לה. ההקדש של המדרסה כלל 27 בוסטנים מחוץ לאקו. לא צוין בווקפי הגודל הבוסטן ומה גידלו שם ובאיזה כפרים היו. בנוסף היו גם כן חנויות, בתי עסק, מחסנים שונים בתוך העיר העתיקה. בנוסף לכל ההקלות שבית הספר הזה או המדרסה העניקה לתלמידים או למסתרפים אליה, כל תלמיד קיבל 3 גרושים מענק מכספי ההקדש, כלומר גם אז ידעו לחלק מלגות, אם כי בסכומים שהשתנו עם הזמן. תוכנית הלומדים בימי ג'זאר הייתה בעיקר שפה וספרות ערבית, לימוד שריעה, פרשנות הקוראן, פרשנות החדיס, ידע בסיסי באסטרולוגיה, כלומר, 4-5 מקצועות שקשורות ללימוד הדת וההלכה. במתחם המדרסה פעלה ספרייה גדולה, שהכילה כ-1,000 כתבי יד בתחומי הידע השונים, כולל מפות, מכשירים בתחום האסטרולוגיה,
שעוני שמש וציוד מגוון. מרבית הספרים היו ספרי פרשנות וספרי חדיס, היסטוריה ושפה ערבית, וחלק מהספרייה הזו קיים עד היום, אולם נראה שחלק ניכר ממנה הועבר לארכיון המדינה, כולל מה שנותר מהסג'ל השרעי של בית המשפט באקו. מעניין שעם מותו של ג'זר נסגר בית הספר, בהיעדר סג'ל קשה לקבוע מתי באמת הוא נסגר, מיד עם מותו או לאחר מכן. אבל נראה שהוא נסגר במג' סולימן פעשיו, והמניעים לסגירתו היו מניעים כלכליים, כי המלחמות של ג'זר פגעו באוצר הבלעת, ועל אף זאת יש להניח כי לימודי דת ברמה כזו או אחרת המשיכו להתקיים באקו, אולם לא במסגרת בית הספר האחמדי. השלב השני זה השלב של חידוש הפעילות של בית הספר הזה. המדרסה חידשה את פעילותה ב-1908, כלומר נסגרה לתקופה ממושכת. בימי הסולטן עבד אל-חמיד השני, ידוע לנו שהסולטן עבד אל-חמיד השני היה בן אסלאמיסט, תמך באנשי דת, תמך בעולמה, תמך במסדרים סופים, ולכן הוא תמך ביוזמה של שייח' עבדאללה ג'זאר, שביקש לחדש את הפעילות של המדרסה, אותו עבדאללה ג'זאר שהיה מופתי של אקו באותה תקופה. עבדאללה היה עלם ידוע, ממוצא מוגרבי, בוגר אל-עזר במצרים, הגיע לאקו והתגורר בה, והפך להיות לאחד מהעולמה הבכירים בעיר עד מותו. כאן אנחנו רואים אותו בתמונה, ולפי אחמד יוסף חסן, שכתב סקירה על בית הספר בערכון אל-מונטדה, השלב השני בתולדות המדרסה היה בין השנים 1908 עד 1922, כלומר עד להקמת המועצה המוסלמית העליונה, ואז עובר הניהול של בית הספר למועצה המוסלמית העליונה בירושלים. תוכנית הלימודים בשלב השני השתנתה והותאימה לתוכנית הלימודים באל-אזהר. התלמידים למדו בחוגים שונים, המנהל והאחראי הראשי על בית הספר המשיך להיות אותו שייח' עבדאללה אל-ג'זאר, וכמובן שעזרו לו מורים נוספים, מדי פעם גם התארחו עולמה במצרים ומדינות אחרות להעברת חומרים מסוימים או הרצאות ונושאים שעניינו את התלמידים. המענק החודשי באותה תקופה גדל ל-20 גרושים לכל תלמיד, וכמובן שהתלמידים קיבלו פטור משירות צבאי בצבא העות'מאני. השלב השלישי, וגם הוא המעניין שבמסגרתו התפתח בית הספר בצורה יותר מרשימה, הוא הפך להיות כפוף למועצה המוסלמית העליונה בירושלים, וגם הוכנסו כל מיני שינויים בתוכנית ובסדר הלימודים. מספר המורים גדל ל6 שכם המתמחים בתחומים שונים, גם נוספו מקצועות חדשים, חשבון, היסטוריה, אנגלית וגיאוגרפיה. ספרי הלימוד בתחום הדת, בתחום השפה הערבית, היו בהחלטת בית הספר, אולם שאר המוקצועות תאמו את תוכנית ההוראה הממשלתית של משרד החינוך המנדטורי, בדומה לכל חלקי הארץ. תקופת הלימודים בבית הספר האחמדי באקו נקבעה על ידי המועצה המוסלמית העליונה, כפי שאנחנו רואים כאן, ממש יש לנו את כל המקורות הראשוניים בארכיון של המועצה. התלמידים שסיימו כיתה ד' התקבלו למדרסה ל3 שנים, בזה למעשה היו מסיימים את הלימודים היסודיים, ואז עוברים לשלב התיכוני למשך שנתיים. וחלק מהתלמידים בחרו להישאר בבית הספר לשנה נוספת או שנתיים, על מנת להתאמן ולעבור הכשרה בהוראה וכדומה. כלומר, הם בילו לא מעט שנים בכותלי בית הספר הזה. ב-41 הוקמה ועדה לבדיקת תוכנית הלימודים של בית הספר. הוועדה הכניסה שינויים רבים לתוכנית הלימודים. מאז 42
למעשה החל שלב חדש בתולדות המדרסה האחמדית. השמיים כללו תוכנית הלימודים, מקצועות חדשים, התחילו ללמד הנדסה, חשבון, אלגברה, עקרונות המדעים, אנגלית, ממש שינוי גם בתנאי הקבלה, החמרה בתנאי הקבלה, וכפי שניתן לראות בתעודות של בית הספר בהמשך המצגת. כאן יש לנו גם את המספר השעות שהוקדש לכל נושא. החלק הגדול של השעות הוקצה ללימוד שפה ערבית ודת האסלאם, אבל שימו לב, היסטוריה לימדו 3 שעות שבועיות, גיאוגרפיה, חשבון, אנגלית לימדו 6 שעות, וזה אומר שבאמת חל שינוי משמעותי בהכשרה של אותם אנשי דת וגיוון במקצועות שהם למדו. עם מותו של עבדאללה ג'זאר, נתמנה במקומו ג'מאל א-דין א-סעדי. ג'מאל א-דין א-סעדי דמות מוכרת בעכו המנדטורית, הוא נהל את המוסד שוב עד שנת 45 ואז יצא לפנסיה, ובאותה תקופה לימדו שייחים בני משפחות מוכרות בעכו, שייח מחמוד לבידי, עזיז חבש, מזכיר לנו את השופט מעכו בשנות ה-70 וה-80, וגם סובחי חייזרן, רמזי סולימן ואחרים. וכפי שאתם רואים, לצוות הזה צורפו גם כן עולמה או שייחים ממצרים. היו 2 ממצרים בוגרי אל-אזהר שלימדו מקצועות, וזה מעיד על שיתוף פעולה בין המדרסה האחמדית לבין אל-אזהר. היו 2 מורים בוגרי הקולג' הערבי בירושלים, הקולג' הגבוה ללימוד שפה וספרות בירושלים, באמת אחד ממוסדות הלימוד החשובים של האוכלוסייה הערבית הפלסטינית בתקופת המנדט. גם הם, היו להם נציגים בעכו, בבית הספר הזה. והנה אפשר פה לעבור על כל הרשימה, אני פשוט לא אנקוב בכל השמות, אבל הרשימה היא רשימה מגוונת. לבית הספר הזה היה מעמד מאוד חשוב בכל חלקי הארץ. בוגריו התחרו עם בוגרי המסגד האומאי בדמשק, אולי יש בו קצת הגזמה, אבל למי שכתב את הדברים, אני מביא אותם כדי רק להמחיש באמת שהם זכו להערכה בארץ ובחוץ לארץ. אחדים מהם היו ברמה של בוגרי אל-אזהר במצרים, חלקם גם המשיכו את הלימודים שלהם במצרים. חלק מהאקדם ששירתו, כיהנו בתקופת המנדט, היו בוגרי המדרסה האחמדית, או שלימדו במדרסה האחמדית, כמו הקאדי סובחי חייזרן, שהיה קאדי בתקופת המנדט, גם בצפת וגם בחיפה. בינואר 47 עמד מספר התלמידים על 80 תלמידים, שימו לב לגידול, גם בשלב היסודי וגם בשלב התיכון. 40 מהם גרו בפנימיה, כלומר בחדרים שמסביב לחצר של המסגד, השאר היו מעכו, מהכפרים, כך שיכלו ללכת הביתה ולחזור באותו יום. ב-48 נסגר בית הספר בעקבות המלחמה, מרבית המורים והתלמידים מצאו את עצמם מחוץ לגבולות המדינה. בהקשר לבנייה ושימור, שאני לא כל כך מומחה להם, אבל בתעודות מוזכר שהמדרסה עברה שימור ושיפוץ יסודי ב-46-47, והמועצה המוסלמית הקצתה סכומים מכובדים למטרת השימור והשיפוצים, וכיום משמשים חדרי בית הספר כמשרדים לוואקף בעכו, לספרייה, מרכז תרבות של חליס סקטיני וכדומה. גם בתמונה אנחנו רואים את השייח' עבדאללה ג'זאר עם צוות המורים ומספר תלמידים בתמונת מחזור. התמונה פשוט לא כל כך ברורה, אבל זה מה שהצלחתי למצוא במקורות.
בשנות ה-60 וה-70, בעקבות מותם של רבים מבוגרי בית הספר האחמדי שכיהנו כאימאמים בכפרים הערבים בגליל, הורגש מחסור חמור באיוש משרות דתיות בגליל, פועלו דרישות בעיתונות והתכתבות בין כל מיני אנשי ציבור לפתוח את המדרסה מחדש. דרישות כאלה הושמעו גם בעשור האחרון, אולם נראה שדרישות אלה הם חלק מנוסטלגיה ולא יותר. הרי מי שרצה ללמוד לימודי דת, הלך ללמוד בקולג'ים הדתיים בחברון או בשכם או במקומות אחרים, אבל השאלה המתבקשת היא האם מה שמתאים לנו בגליל זהה למה שמתאים לשכם. בעיתונות שיחסית משנים אחרונות מצאתי כל מיני אזכורים לבית הספר, כאן למשל עיתון אחד נפגש עם כמה מבוגרי בית הספר הזה, והם שוחחו על הלימודים ועל האווירה שהייתה באקו באותם שנים. לצערי קשה למצוא היום בגליל בוגרים שכאלה, כי רובם הלכו לעולמם, או שבאמת הם כבר לא בדיוק זוכרים או בריאים ויכולים לדבר על החוויה הלימודית שם. בקשר למקורות, התיקים של בית הספר הזה נמצאים בארכיון המועצה המוסלמית העליונה, גם כן בכל מיני ירחונים ועיתונים מנדטוריים, ובהחלט אפשר להתרשם מבית ספר חשוב ומוסד חינוכי שפעל באקו והעמיד עשרות רבות של אנשי דת ועולמה ברמה בינונית ואפילו מעבר לזה. תודה רבה לכם.